פרשת ואיך היא אנחנו? ישועה. ישועתך קיוויתי אדוני. מהי הישועה? זה, תן כל אחד משהו. ואני אומר הישועה זה הנקמה. רשי שם על המקום מביא דברים של שמשון. זוכרי נינה, חזקי נינה, חבא מנקמה, נקם אחד לשתי עיניים. וממילא השאלה שישאלו את האדם אחרי 120 שנה, ציפית לישועה? ציפית לנקמה? שזה נקמה היא החזרת הכבוד. החזרת הכבוד למקומו. ויש לנו עוד פעם בפרשה את הנקמה. הרי בעל הלוויה של יעקב אבינו, שלא מת, דרוב החיים, אבל הייתה לוויה גדולה. והגמרא מספרת, בסוטה נכון, שבא עשיו ומחה, מה פתאום קוברים וזה וזה. ואז הציבור מכיר משהו מהמדרש, לא מה שהגמרא אומרת. שבא חושים בן דן וקראת לו את הראש. בגמרא לא כתוב קראת לו את הראש. לקח איזה סוג של נבוד ונתן לו מכה ונפלו עיניו על רגלי יעקב. לא נקרא את הראש. וכנראה שיעקב היה חי, אז דגדג אותו, והוא חייך ושמח לקיים מה שנאמר, יצמח צדיק, יחזה נקם, טעמיו ירחב בדם הרשע. בקיצור, אז אנחנו ציפייה עם הגאולה, עם השלנו, עם הישועה שלנו, מצפים לישועה, מצפים לנקמה, והנקמה הגדולה היא שהכבוד חוזר למקומו. במקומך מלכנו תופיע, ברוך כבוד אדוני ממקומו, יש לו מקום אחד שהוא המקום. יחזור, יתוקן הכל. אמן ואמן. בעזרת השם, במהרה בימינו ממש. אמן.